כסף, מתנות זה מהלב, חיבוק זאת מתנה, נשיקה זאת מתנה, אח קטן זאת מתנה, להיכנס בלילה למיטה של הורים ולהדביק אותם עם פינים זאת מתנה, שאתה אומר לילדה שטרן אני אוהב אותך נורא, והיא אומרת גם אני אוהבת אותך אפילו שאתה משקפופר, אפילו שאתה מדבר לצד, אתם המתנות שלנו בנות, מישהו שלנו קצת אחר. כמה טוב שאפשר למצוא חברים מכל מיני